שלום, עוד פעם. תגידו, אתם יודעים שנטילת מיקרודוזן גמנית המוסקריה זה יציאת מצרים? אתם יודעים למה? אתם יודעים איפה מצרים? מצרים פה בראש שלנו. כתבו חז"ל שאדם צריך לראות, בכל דור ודור צריך אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים היום. מתי אנחנו יוצאים ממצרים? מה זה מצרים? מצרים זה צר גרון, כן? מצר גרון. מצרים זה מקום צר, מקום שאין לו, אין במקום, המקום הזה הוא תופס אותך, מה, איפה אנחנו רואים דבר כזה? במחשבות שלנו. מלך אסור ברהיטים, הכוונה, המחשבה שלנו היא כמו אסורה, אסורה זה בלשון עברית כבולה או סגורה, במקום צר מאוד. מה זה מקום צר מאוד? שאי אפשר לזוז ימינה שמאלה, מה אומר? דבר כזה שיש כמו כאילו מחסומים וחסימות, איפה רואים דבר כזה? במוח. בפסיכולוגיה מסבירים שאנחנו לא יכולים לעשות, יש לנו תקרת זכוכית קודם כל, אנחנו לא יכולים לשבור אותה, ויש לנו כל מיני מחסומים וגדרות בתוך הראש שאנחנו רכשנו במהלך החיים. אתם מבינים מה אני מתכוון להגיד? הרבה מדובר בזה בכל מיני פורומים, ספרים ופסיכולוגים ומטפלים מדברים על זה. והמנית לא מדברת, אלא אם כן דרכי. אבל היא שוברת אותם, כמו פטיש 10 קילו היא שוברת אותם. ואז היא מציעה אותך, מי זה אותך, את המחשבה שלך היא מציעה. ואז הבן אדם מפסיק להשתמש בסמים, הוא מפסיק את הדיכאון שלו, כי ממה יש לדיכאון? אז היא שוברת את הסקיצות התנהגותיות של מצרים. וזה מבחינת יציאת מצרים. עכשיו אני אשים פה איזה כמה שורות מספר ליקוטי הלכות של רבי נתן מנמירוב, שהוא תלמידו המובהק של רבי נחמן מברסלב. ספר נקרא ספר הלכות, ליקוטי הלכות, והוא שם הוא לוקח הלכה ומסביר מה התוכן שלה לפי קבלה ולפי דברי רבינו נחמן. אז הוא מדבר על השכמת הבוקר. העניין הזה הוא ביאר לנו בזמנו רב אברהם זגדון, שלמדתי אצלו לפני 20 שנה. אז הוא דיבר רבות על זה, ובזכותו אני גם יכול לספר לכם שרבי נתן הוא קישר את העניין השכמת הבוקר לזה שבן אדם צריך לחפש את עצמו. מה הקשר? אז אני אקדים הקדמה שבעצם יש לנו רצון שהוא שורש של כל הרצונות, וכל הרצונות הבאות אחריו, כמו שהסביר רב אשרוב, מי שמכיר יובל אשרוב, בן אדם איש אמת, והוא הסביר את זה ככה, שיש רצון, למשל בן אדם רוצה לאכול, אז הוא הולך, לוקח ארנק, מחפש מפתחות, כל זה רצונות שהוא צריך לעשות אותם בשביל להגיע לרצון שלו, להגיע לסופר או למכולת או למסעדה לאכול. אבל קודם הוא צריך שיהיה לו אוטו, שיהיה לו מפתחות של אוטו, כמו ללכת, לרדת לאוטו, לנסוע ולעמוד ב... יש המון המון רצונות שהם בינו לבין הרצון הסופי שלו, לרצון שהוא רוצה. אז אותו דבר בן אדם, מה הוא מחפש? מה אנחנו מחפשים בחיים? אתם לא שמתם לב שאנשים בחיים האלו הם... אתם יודעים, אני מזמן שמתי לב, ככה חזרתי בתשובה עליי. שאנשים בעולם הזה הם דומים כאילו זה תחנה רכבת ענקית, ובין רכבת לרכבת אנשים מחפשים עיסוק. זה אלו משחקים שח, זה יושב קרא עיתון, זה מיישן, זה שותה בירה. סתם מעבירים את הזמן כאילו בין רכבת לרכבת. ככה פעם הייתה לי עיירה כזאת, גזור, ככה ראיתי את זה פעם, כל החיים. שאנשים סתם מעבירים את הזמן שלהם. עכשיו, ואנחנו, עוד עניין, אמרתי, יש רצון לחפש את עצמו, כי העצמו הזה זה בעצם הטוב שבך, וכל אחד הוא רוצה את הטוב, אין אחד שלא רוצה טוב לעצמו, נכון? רוצים ענאה, אנחנו רוצים עונג, והתענגת, אז תתענג על אדוני. זה גם אברהם זגדון אמר. לא אמר אברהם זגדון, אבל בגלל שזה קשור לאז, לא חשוב. אז תתענג על... כל הסיב... זה שבת, ושבת זה שיא השלמות, כי שבת זה מבחינת שבת שלום, זה שלמות. שבת זה שלמות, כן, מי שלא יודע. זה גם שם השם שבת.
שבת שמע דקות שבת, כן, נכון? טוב, אז לענייננו, אנחנו מחפשים עונג, וכל הדברים שמכניסים לנו לראש כלי תקשורת זה לא עונג באמת, זה לא העונג האמיתי. הם מסיתים אותנו, בחינת שטן, הם מסיתים אותנו ימינה שמאלה, כדי שאנחנו נהיה כמו שוטים. אנחנו כבר שוטים, והשוטים מקבלים את הנבואה לפי הגמרא, כן? לעתיד לבוא, הנבואה תינתן לשוטים. מי זה שוטים? לא שוטים וודקה, שוטים עם תת. טוב, הלאה. אז אולי אכלי המנית, אנחנו עושים מה שאסור לאכול. כתוב בוויקיפדיה, כתוב שעיר האלה. אז אנחנו מחפשים את הרצון האמיתי שלנו, ורב אשר, שמעתי אותו, יש לנו תזמון איתו, אולי בגלל שהוא איש אמת, ויכול להיות שאנחנו, יכול להיות, גם שמעתי שזה ככה, שאנחנו מקבלים פשוט מאותו תדר, אותו שורש. אז לא יכול להגיד על בן אדם מה שאני לא ראיתי בעצמי, שהוא, מה הוא אוכל, מה הוא שותה. אז הוא אמר היום בבוקר, שמעתי פשוט ביוטיוב, אני יכול למקם את זה פה גם, אם לא תגידו שזה כפירה דתית וכפייה דתית, כפייה דתית וחפירות. אז הרצון האמיתי שלנו להתחבר לקדוש ברוך הוא באמת. וזה, הרצון הזה הוא מוסתר מאיתנו על ידי כל הרצונות האלו שהם באמצע. כמו שאתה רוצה ללכת לאכול, אבל יש לך קודם להתלבש, להניע את האוטו, לנסוע, ולדבר עם שוטר אולי בדרך, למה נסעת מהר. יואו, אז אנשים כבר מתפזרים ושכחים, אף אחד לא ישכח שהוא רוצה לאכול, אבל אנחנו שכחנו מה אנחנו באמת רוצים, אנחנו שכחנו, ואנחנו צריכים לזכר. והמניטה היא מעולה בזה, והיא מחברת אותנו לאותו רצון, כי אין אף אחד שרוצה לסבול, כולנו רוצים להיות בריאים, נכון? כולנו רוצים להיות שמחים, כולנו רוצים. אז הנה, אני עכשיו אשים את כמה שורות שרבי נתן מסביר, שבן אדם מתחיל לחפש אותו, את עצמו, שבן אדם קם בבוקר, מתחיל לחפש את עצמו. מה זה עצמו? יש הרבה פירושים גם על המילה עצמו, עץ וכולי, זה עץ ככה וזה עץ ככה. אז כן, שמעתם על עץ פרי, עץ, עץ טוב, טוב, לא חשוב. יש כמה עצים בגן עדן. אחד מהם אנחנו אוכלים, אתם יודעים את זה? אז בשביל להגיע לרצון הרצונות האלו, רצון הרצונות, יש רצון ויש רצון שמחבר את כל הרצון, יש שיר ויש שיר השירים. יש אמת ויש אמת לאמיתו, אז יש רצון שהוא, אם באמת מחפשים את האמת, אז מגיעים לרצון של כל הרצונות, והרצון של כל הרצונות זה להיות מאושר, להיות בריא, ואין להיות מאושר ובריא ללא שמירת חוקי הטבע, שהטבע גימטרי האלוהים, ושמירת חוקי האלוהים, צריך, מאיפה למדים על החוקים? מספר תורה, מהלכות. אין משהו אחר, חבר'ה, אי אפשר. מי שרצה להיות מאושר ושמח, שישמור שבת, יעשה מה שכתוב בהלכות, ועם הזמן הוא יהיה לא מעט, יש שלב מעבר, יש קצת צריך, והמנית עוזרת, היא עוזרת לשכוח מהרגילים רעים, אפילו מהסמים, אז כל שכן מכל מיני הרגילים אידיוטים שהכניסו לנו לראש, שצריך בשביל להיות יפה, אתה צריך ללכת לקנות, לא יודע, גוצ'י וולנטינו, לא חייב. אתה צריך, זה משהו אחר לגמרי. אתה צריך להתחבר למקור האור, ואז הכל יהיה טוב ויפה מסביבך גם כן. אז יש את הרצון שאנחנו מחפשים אותו, רק המצרים הזה במוח, הוא תפס אותנו, צר מצר הגרון הזה, מצרים, ואנחנו צריכים כל הזמן, כל יום לצאת מהמצרים, אין מה לעשות, אנחנו הולכים לישון, קמים בן אדם חדש, חדשים לבוקר, חדשים לבוקר רבה אמונתך. מה אומר הפסוק? אתה בבוקר בן אדם חדש, לפי קבלה הנשמה שלנו עלה למעלה, והיא נשרפת שם ברחם של אמא, שזה נקרא עולם הבינה, הנשמה שלנו נשרפת, רק הכלים של הנשמה הם כמו מעלית, מחכים בחוץ, ואז מה שנשרף הוא מתרבב שם עם כל האש הזה, ובבוקר נשמה יולדת מחדש, כל בוקר. כל בוקר אתה בריאה חדשה.
לפי האמת. אז והמצרים הזה הוא מזמזם לנו במוח ואומר, לא, לא, אתה אותו אחד שהיית, אני מכיר אותך, אתה מאתמול. לא, אני לא מאתמול, אני מהיום. שלום. אבל הפרו הוא רדף אותנו, כן, כל הזמן, עד שלא נכנסנו לים. ואז אמרנו, אז ישיר משה, ואז זה קריאה של המנית, זה תחיית המתים שמהתורה, מאיפה בתורה, אז ישיר משה. אז טוב, חבר'ה, צריך לעצור אותי בכוח. אז לא, לא צריך לעצור אותי בכוח, סליחה, אני אעצור את עצמי לבד. אז חבר'ה, מי שרצה לצאת מהמצרים, תפלו. מקרדוזן גם אניטה. טעמו ותראו כי טוב השם.